הנה, מאמי באה. תגידי לו היי. הוא ישן, אז רק תסתכלי עליו, אוקיי? תסתכלי עליו, אישה טוב, עדיין יש לך חום. אמא יקרה אותך קדימה. היי, היי. אני ישנתי הרבה. ממי. איזה חיוך, איזה כיף לקבל אותך, כשאתה מקבל אותי ככה. אמילי, איפה בייבי? אמרת לה שלום? אתה רוצה ללכת לראות אותו, אמילי? אמילי, את לא רוצה לראות אותו? בואי תראה אותו, בואי תראה אותו. בואי תראה אותו, בואי תראה אותו. בואי תראה אותו, תראה אותו. תלכו תקרב אותה. מי רשם את זה? תלכי תראה אותו. בן. ובן, נכון. זה בן, נכון אמרו לי. אצלך? ליאמי, גם אתה רוצה לראות אותו בייבי? זה בייבי? תראה מה ג'וי עשתה לנו. בוא ליאמי, תראה. בוא נראה. תראה לי המצלמה. בוא נראה ליאמי, בייבי. בוא תראה, ליאמי. נראה בייבי? נראה את אח שלך? וואו, כל כבוד לך, כל כבוד. חמוד, בוא נראה בייבי. איפה אח שלך בייבי? מי זה? מי זה? יש לך אח בייבי? אפשר להראות לנו מה עשית, ג'וי? אפשר להראות לנו מה עשית? מה עשית לה? ציירת לו ציור? גם לך יש אח. נכון? כמו שלג'וי ואמילי יש אח. גם לליאמי. אני רואה ממש רואים, ג'וי. בייבי